אנו נוהגים בכל שנה להקדיש יצירה מהקונצרט למישהו מיוחד. בשנה ציבור יקר תרשו לי להיות קצת אישי ולהקדיש יצירה זו למחותני מאיר חנניה אלימלך זיכרונו לברכה, או כפי שקראו לו מיש, אביה של יעל קלתנו. מיש הלך לעולמו שבוע לפני אירוסיהם של דוד ויעל, ייבדלו לחיים ארוכים, והיה איש מיוחד במינו, בעל צדקה וחסד, עמוד התווך בקהילתו, והיה ראש וראשון לכל דבר שבקדושה. קשה היה למלא את החלל שנוצר במשפחה, ואכן החתונה נקבעה למספר ימים לאחר תום שנת האבל. יעל שאלה במשך השנה כיצד מתגברים על המעבר מאבל כה כבד לאירוע משמח כל כך בהפרש של יום אחד מרעהו. איך מצליחים לקיים את מה שנאמר בתפילת השבת, התנערי מאפר קומי, לבשי בגדי תפארתך בואי חלה. מילים אלו יותר מכל סימלו עבור הזוג הצעיר את ההלכה היהודית להקים את האבל מאבלו ואף לגעור בו מותר. באחת הפעמים שיוסי היה בארץ הם שאלו אותו האם הוא יכול להנחין מילים אלו, כי עזה שאיפתם שבטרם ילכו לחופה תושר תפילה זו לפני רבקה והילדים כחלק מסיום שנת האבל. עד שלושה שבועות לפני החופה התמודד יוסי עם היצירה ולא עלתה בידו. אני לא מסוגל להתמודד עם משהו כל כך כואב, אמר לי לא פעם. הוא התארח בביתנו באותו שבוע ואני יצאתי לנסיעה קצרה לחול שנמשכה 24 שעות, וכשחזרתי מצאתי אותו באותה תנוחה כפי שעזבתי אותו לילה קודם ליד הפסנתר. אך הפעם זה היה שונה. פניו היו שטופי דמעות, הוא ניגן צלילים קסומים, על הפסנתר עמדו שני כוסות יין מלאות. חיכיתי לך, ידעתי שלקראת הבוקר תגיע. בוא תשתה לחיים, אני עומד ואשמיע לך ניגון שיהיה ללא ספק ניגונו של משיח. עד שעלה עמוד השחר, שרתי במלוא גרוני את ניגונו של המשיח, ואכן כשהובלנו את יעל ודוד לחופה, נותגנה יצירה זו, והרגשנו כולנו שאנחנו מכבדים את מיש, וזו הייתה הדרך הנכונה להקים משפחה יקרה זו מאבלה. אז לך רבקה, ילדים, אורן, תמר, מיכל אביה וחיימקה, שהוא כבר לא קטן יותר, התנערו מהפך. קומו לבשו בגדי תפארתכם. היצירה אמנם מתחילה בזעקת החסר, אך סופה אופטימי, מעודד, מכונן, וכך כולנו מאחלים לכם, ומחה השם דמעה מעל כל פנים. מי ייתן ונזכה כולנו לשמוע ניגונו של משיח.
לאפק ומי יתנרי מאפק ומי קומי נפשי בגדי תפארתך עמי על יד בן ישי ותלך מי בואי בשלום עטרת בן גם ברינה גם ברינה